הדבר הבא זה זמנים ותאריכים. יש לנו דייט, מסוגל לשמור תאריך, שימו, לך, שימו לב לטווחים, הראשון לינואר, השנה 1 עד 31 לדצמבר, 9999. טיים, מסוגל לשמור רק זמן של שעות, דקות, שניות. מה זה השבע הזה? ה-X שכתוב פה זה מספר חלקי השנייה שאפשר לשמור אחרי, לדוגמה ה 7 יכול לשמור עד 7 חלקי שנייה, מאוד מדויק. אם היינו מגדירים time 3, כמובן אפשר לשנות את ה-7, אנחנו יכולים לשמור רק 3 חלקי שנייה, כלומר על פיות השנייה. המקסימום זה 7, אי אפשר יותר מ-7, אם אנחנו מגדירים רק time, בלי 7, אז הוא אוטומטית מוגדר כ-7, זה הדפולט. אפשר day time. זה מאוד מאוד נפוץ, אם הוא רוצה לשמור גם תאריך וגם שעה באותו העמודה, באותו התא, אז הנה טווחים, שימו לב, 1753 עד 9999, זה כולל שעה. השעה זה כמו טיים שלוש פה, הוא יכול לשמור רק שלוש אלפיות השנייה, ברמה של אלפיות השנייה. בינארי טייפס, בינארי זה מידע שהוא מידע טהור, אפס אחדים כזה, כמו לדוגמה... קובץ סאונד או קובץ וידאו או תמונות, דברים כאלה, זה מידע בינארי. אז יש לנו פשוט בינארי עם גודל מסוים שאני מגדיר, כמה אני רוצה לשמור, אבל ברגע שהגדרתי את זה, זה פיקסט לנקס. שוב פעם, זה אומר, תמיד הוא ישמור. בגודל 50, גם אם הקובץ הבינארי שאני מכניס לתוכו, המידע הבינארי, יהיה פחות. הכנסתי מידע בינארי של 10 נתונים בינאריים, 10 תאים, מה שנקרא, או בתים, אז הוא ישמור לי 50, כאשר את היתר הוא ימלא ב... לא יודע, 0 או משהו כזה. כמעט לא נדרש. var בינארי, משהו הרבה יותר הגיוני, זה variable length, זאת אומרת, אם אני מכניס... מידע עם עשרה בתים בזיכרון, אז יש לנו בדיוק כמה שהכנסתי. var בינארי 50 זה עד 50, אני לא יכול להגדיר יותר מזה. לדוגמה, אם אני רוצה להגדיר קובץ סאונד uh, מסוים, ווואלה, אני יודע שהקובץ הסאונד הוא בערך אלף uh, תווים, לא יותר, אז אני יכול להגדיר var בינארי ולשמור את הביטים של הסאונד בתוך המשתנה הזה, והוא ישמור לי את זה גג עד אלף.